נאמר בפרשת השבוע, וכי יפתח ישבור או כי יכרה ישבור ולא יחסנו, ונפל שם שור או חמור, בעל הבור ישלם, כסף ישיב לבעליו, והמת יהיה לו. מסביר לנו הזוהר הקדוש, ואומר, איש זה משה רבנו הנקרא איש, והאיש משה, או תפילה למשה, איש האלוקים. בור, על ידי שבירת הלוחות ששבר משה רבנו, נגזרו כל הגלויות על ישראל וכל הנפילות. ונפל שם שור או חמור, זה משיח בן יוסף, הנקרא שור, כמו שנאמר ביוסף, בכור שורו אדר לו, ומשיח בן דוד הנקרא חמור, כמו שנאמר במשיח שיבוא, אני ורוכב על חמור. בעל הבור ישלם, היות ומשה רבנו הוא הגורם ואחראי לכל נזקי הבור שקרה על ידי שבירת הלוחות, ממילא הוא צריך לשלם ולתקן זאת. ואיך יתקן זאת? כסף ישיב לבעליו, כסף שיעורר הכיסופים טובים השייכים לבעליו, לקדוש ברוך הוא. ובזה יתקן הכיסופים הרעים, כי משה מעלה תמיד משמד לרצון. כתב הארי הקדוש בספרו שער הגלגולים, הקדמה א' וזו לשונו. וזה סוד הקדמה נודעת, כי כל אדם יכול להיות כמשה רבנו עליו השלום, אם ירצה לזכך מעשיו, לפי שיכול לקחת לו רוח אחר יותר גבוה, עד רום היצירה, וכן נשמה מרום הבריאה וכו'. גם בזה תבין עניין המפורסם בדברי רבותינו ז"ל, כי רוחהון דצדיקיה או נשמתהון, כלומר רוחם של הצדיקים או נשמתם, באים ומתעברים באדם בסוד הנקרא עיבור, לסייעו בעבודת השם יתברך. וכמו שנאמר במדרש הנעלם מכתיבת יד, על הבא לתאר מסעין אותו. רבי נתן אומר, נשמתם של צדיקים באות ומסעים אותו. אלו הם דברי הארי הקדוש. לפי זה יובן מעט מה שאמר רבנו הקדוש, שהוא כידוע כלול ממשה, יוסף ודוד, המובא בספרו חיי מוהר"ן, אות רנ"ז זין וזו לשונו. שמעתי שאמר, יש לי השגה כזו להשם יתברך, שהייתי יכול להביא על ידי את משיח. אבל סילקתי הכל ולקחתי עצמי אצלכם להחזיר אתכם למוטב. כי זה גדול מן הכל, כי זכאה מן דאחד בידה דחייבה. ממילא גם מובן למה רבנו אמר, כל ערעור תשובה הוא ממני. ובזה שרבנו מתעבר בנו, וגם כביכול גם הוא עצמו נופל אל הבור הזה, שזה בנפל שם שור או חמור, זה משיח בן דוד, משיח בן יוסף, ומשה, משה אותם על ידי הכיסופים, אז רבנו בעצם מתערב בנו ומתעבר בנו, ומעורר בנו את הכיסופים הטובים האלו. לפי זה גם יובן מה שנאמר בזכריה פרק ת', גילי מאוד בת ציון, ארי בת ירושלים, הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונושה הוא, עני ורוכב על חמור, בעל עיר בין אתונות. הכרעתי רכב מאפרים וסוס מירושלים, ונחרטה קשת מלחמה, ודיבר שלום לגויים, ומשלו מים עד ים, ומן הר עד אפסי ארץ. גם את בדם בריתך שילחתי אסירייך מבור, אין מים בו. שובו לביצרון, אסירי התקווה. גם היום מגיד משנה אשיב לך. כלומר, מי יזכה לשוב באמת לביצרון? הכוונה, לשוב לקדושה, מי שהיה אסור וקשור בתקווה. וגם נאמר בתהילים פרק מ', כבו קיוויתי השם, וית אליי, וישמע שבעתי, ויעלני מבור, שאול, מיתית היבן, ויקם על סלע רגליי, כונן אשורי. ובאחר פרק ג' נאמר, צוד צדוני כציפור אויבי חינם, צמתום בבור חיי, וידו עבד בי. צפו מים על ראשי, אמרתי נגזרתי. קראתי שמך השם מבור תחתיות. ופירש רשי, צפו מים, שבזמן שבא אדם במים עד מותניו, עדיין יש תקווה. אבל אם צפו מים על ראשו, כלומר שהמים עברו את הראש שלו, אז אמר, עבדה תקוותי. אבל אני איני עושה כן, אלא קראתי. כלומר, גם מתוך המצב הנואש לכאורה, הוא ממשיך לצעוק. ומה זה צפו מים? אומר רשי, אומות העולם. ולמסקנה אנחנו רואים מפה, שדווקא על ידי זה שמשה הוא זה שגרם את שבירת הלוחות, הוא זה שגרם את הבור שבו יפלו
גם משיח בן דוד ומשיח בן יוסף, וממילא גם כל עם ישראל, אבל הם נופלים לשם כדי לעלות אותם משם, שזה כאמור סוד העיבור שרבנו הקדוש מתעבר בנו בדור הזה, ומעורר כל אחד ואחד בתשובה, ומעורר בו רצונות וכיסופים טובים, שזה הפירוש של כסף ישיב לבעליו, שהכיסופים ישובו לבעליו, לקדוש ברוך הוא, כל הכיסופים הרעים שלנו, ניקח אותם ונהפוך אותם מכיסופים טובים, מתוך המצב הזה, אמן וכן יהי רצון, שבת, שלום ומבורך. אהבתם והתחזקתם מהקצרים? העבירו אותם גם לחברים. כמו שרבנו ציווה לתלמידיו ואמר, אל תהיו עצים יבשים שאינם עושים פירות. ותזכו להבטחת חז"ל שהבטיחו, כל המזכה את הרבים, אין חטא בא על ידו. ואם גם אתם רוצים להיות שותפים להשתתף בהפצת הקצרים, וגם תוכלו להקדיש אותם לזכות ולהצלחת ולרפואת עוללו נשמת יקירכם, התקשרו לטלפון המופיע בתמונת הוידאו. ברוכים תהיו, שזכות רבנו הקדוש תגן עליכם. אמן.